שלום, אני גיא, נגר של קמיסה, נגר עם 20 שנה ניסיון. גיא, שלום. שלום, היי. הייתי רוצה שתסביר לי על סוגי הפלטות השונות. שמעתי המון שמות, מלמין, סנדוויץ', לבנה, MDF. הייתי רוצה שתתן לי איזו סקירה על הסוגים השונים של הפלטות, למה כל סוג משמש, ולמה צריך כל כך הרבה סוגים. אוקיי, אצלנו בנגרייה יש את כל סוגי הפלטות והלווינים שמצויים בתעשיית הנגרות. יש השמות הנפוצים והמוכרים זה פלטות MDF, פלטות סיבית, פלטות סנדוויץ', כולם בהובעים שונים. יש לנו גם פלטות מעץ מלא, מה שנקרא בוטשרים, ועם הפלטות האלה אפשר לייצר כל דבר שרוצים. אתה אומר שאני יכול להכין ארון, גם מ-MDF, גם מסנדוויץ', גם ממלמין, מכל חומר, גם מאורן, פלטות אורן מלא? כן, אפשר להכין ארון וכל רהיט אחר מכל חומר שמצוי. הבחירה תהיה בעיקר לפי העדפה של הלקוח, מה שהוא יבחר שמתאים לו מבחינת תקציב, מבחינת העבודה, מבחינת העיצוב. תוכל להסביר לי על פלטות מלמין בבקשה? פלטות מלמין זה הפלטה הנפוצה והמצויה בשוק הנגרות. זה מה שנקרא סיבית? זה מה שנקרא סיבית. סיבית זה הפלטה, החומר עצמו. מלמין זה הציפוי שלה. אפשר יהיה גם למצוא פלטת סיבית ללא ציפוי. או גם ישנם פלטות סיבית עם ציפוי פורמייקה, ציפוי פורני, ישנם גם כאלה. הפלטות היותר מצויות והפופולריות אלו פלטות סיבית. על פי רוב בבניית רהיטים להשתמש בעובי של 17 מילימטר. מלמין זה הציפוי החיצוני של הפלטה. זה ציפוי בעובי 10 מילימטר, מאוד עמיד וקשיח. ואיך זה שבונים רהיט? הרי רואים את הסיבית. אוקיי, את הפלטות מצפים בקנטים. כמו שיש מגוון גדול מאוד של פלטות, של ציפויי מלמין, יש מגוון גדול מאוד של קנטים. על פי רוב אנחנו נשאף להתאים את צבע הקנט לצבע הפלטה, וכך אנחנו בסופו של דבר נקבל רהיט שמכל הכיוונים הוא עטוף בציפוי צבעוני לפי בחירתו של הלקוח. מה זה פלטת MDF? פלטת MDF זה פלטה נוספת פופולרית בתעשייה. גם אותה אפשר למצוא בהובעים שונים. במקרה של בניית רהיטים גם בה נשתמש על פי רוב בעובי 17 מילימטר. MDF זה יותר פסולת תכונה מאשר שבבים, יותר פסולת תכונה של עצים שדחוסים יחד עם דבק ומתקבלת פלטה. ה-MDF דומה מאוד לסיבית, ישנם הבדלים, MDF קצת יותר יציב, יותר ישר. הבנתי שאת ה-MDF אפשר לחתוך יותר טוב בעיגולים ובסגנונות שונים מאשר המלמין, זה נכון, לא נכון? זה נכון, אבל לא לגמרי. כמעט כל דבר שאנחנו עושים עם סיבית נוכל לעשות עם MDF. MDF מגיע על פי רוב חשוף, אפשר לצבוע אותו, אפשר וצריך לצבוע אותו. הוא דורש עיבוד נוסף של צבע לעומת המלמין, שהוא כבר בעצם מצופה ומוכן לעבודה. הבנתי שהמון חדרי ילדים היום עושים עם פלטות אורן? פלטות אורן, יש גם פלטות אורן יש לנו. פלטות אורן פופולריות ברהיטים של חדרי ילדים מאופיים הטבעי יותר. נוחות מאוד לעבודה, לא מחייבות עיבוד נוסף, כיוון שהעץ במראה החשוף שלו הוא יפה. כלומר ללטש ולצבוע? ללטש ולצבוע, בדיוק. ומי שאוהב את המראה הטבעי של העץ ומעריך את הערכים שלו, את התכונות שלו, בוחר להשתמש בפלטות אורן. וסנדוויץ', מה זה סנדוויץ' רגיל? לבנה? סנדוויץ', ישנם כמה סוגים של סנדוויץ', סנדוויץ' לבנה, מסנדוויץ' רגיל הפשוט ועד סנדוויץ' לבנה. הסנדוויץ' הוא מופיע במגוון רחב של הובעים, 4, 6, 8, 10, 12 ו-17 מילימטר.
הסנדוויץ' מורכב משכבות של שבבים, וביניהם דבק, מיוצר בפרס, חומר מאוד מאוד נוח לעבודה. הסנדוויץ', גם את הסנדוויץ' נדרש לצפות, הוא לא בשלב, לא מוגמר. צריך לצפות בפורניר, לצפות בפורמייקה, לעבוד לעיבוד נוסף לקנטים, אפשר גם לצבוע בצבע אטום. הסנדוויץ' לבנה מיוצר בשיטה דומה, גם הוא בנוי שכבות. אפשר להתקל בו גם בשם בירץ', בשם הלועזי שלו. הסנדוויץ' לבנה חזק יותר, יציב יותר מהסנדוויץ' הרגיל, גם כבד יותר. והמראה החיצוני שלו אפשר לומר גם חינני יותר. בחוץ בעצם מצופה, השכבה החיצונית שלו היא פורניר של עץ המבנה. מה זה פורניר? פורניר זה בעצם קילוף של עץ שמיוצר בתעשייה ומשתמשים בו לציפוי אפשר, את הפורניר אפשר להשתמש בו לציפוי של סנדוויץ', לציפוי של MDF, לציפוי של כל חומר, והוא בעצם נותן את המעטפת לחומר המסיבי שאיתו אנחנו משתמשים. תודה רבה. בבקשה.